אהלן, אני עמית, אני עוסק ביוגה, מלמד יוגה, מי שמכירים אותי, מי שלא אז שלום. אני אעבור פה על סוטרה מתוך היוגה סוטרה, סוטרה שמסבירה את העשייה ביוגה. אם זה מעניין אתכם ללמוד קצת, להכיר, לדעת על פילוסופיית היוגה, אז הנה הזדמנות קטנה. ואם יהיה לזה עניין, אז נמשיך עם הסוטראות. אז סוטרה מספר 1, בחלק השני של הטקסט הזה, היוגה סוטרה של פטנג'לי, טקסט שהוא טקסט שמקודד בתוכו את פילוסופיית היוגה העתיקה, עושה את זה בצורה יחסית לא דתית במובן של הינדואיזם, אין פה דיבור על האלים, וישנו וקרישנה ושיבה וכולי, אלא יותר האלוהות, הדיביניטי. כך שגם אם אנחנו לא הינדואים, אז זה די קל להתחבר אל הטקסט הזה ולחקור ולקרוא אותו וללמוד בעצם על היוגה ועל הפילוסופיה של היוגה. לימוד הפילוסופיה של היוגה הוא גם לימוד היוגה עצמו. האסנות, תנוחות הגוף והפרניאמה, הנשימה, זה רק חלקים מסוימים. אם נתקדם עם הטקסט הזה, אז נגיע לכך בהמשך לדבר על זה. אז הנה סוטרה מספר 1 בחלק השני של הטקסט יוגה סוטרה. אז טאפה סוואדיאיה אישברה פרנידני קריאה יוגה ככה אומרים לנו בסנסקריט. טאפס זה חום, להט, מאמץ, ניסיון להתאר בעזרת איזשהו עשייה של מאמץ מסוים. מאמץ נכון, אבל כן צריך לעשות איזושהי עבודה. זה לא אם רק נשב ונוותר על כל עשייה בעולם החומרי, אז נקבל את היוגה. לא, צריך לעבוד, להשקיע אנרגיה, זמן, מאמץ וכוח רצון. טאפס זה כשאני מצליח להתעלות על התשוקות שלי. אם אני הולך לי ברחוב ומריח ריח של מזון עולה לי באף ומעורר לי את החושים, אבל אני יודע שלא כדאי לי עכשיו לאכול המבורגר או שווארמה, כי זה לא יעשה לי טוב, ואני מצליח להתעלות מעל הדחף, לראות אותו, אבל להתעלות מעליו, אז זה סוג של טאפס. לבצע סדרה של אשטנגה יוגה, או יוגה אסנות, או ללכת לרוץ, זה טאפס. סוואדיאיה זה לימוד עצמי, חקירה עצמית, לימוד של המנגנון שמפעיל אותנו, של הקרמה, וגם לימוד של הטקסטים של היוגה, גם זה סוואדיאיה, זה לימוד להיות סימן שאלה ולא סימן קריאה, גם בקשר לדברים שאנחנו חושבים שאנחנו כבר יודעים, אז תמיד אפשר ללמוד עוד, להיות בראש פתוח, ומאוד מעניין לחקור את המנגנון האישי שמפעיל אותנו בעצם. המנגנון הקרמה, המידע שצברנו במהלך החיים שמכתיב לנו בעצם את העכשיו, הרבה פעמים מבוסס על העבר, ואם אנחנו רואים את זה, אם אנחנו מתחילים להסתכל וללמוד ולחקור את המנגנון, אז אנחנו יכולים להחליש אותו. באשטנגה יוגה, בסגנון היוגה אשטנגה, חוזרים על אותה סדרה, על אותו המזרן, הרבה פעמים גם באותו המקום, ואז זה נותן פלטפורמה לראייה, פלטפורמה לחקירה עצמית. לראות איך אנחנו מתקדמים עם עצמנו בתוך המסע הזה של אשטנגה יוגה, זו דרך מצוינת לסוואדיאיה, לחקירה עצמית. יש עוד דרכים כמובן, אבל אשטנגה יוגה זו דרך מומלצת מאוד. והחלק הנוסף בקריאה יוגה זה אישברה פרנידנה. אישברה זה אלוהות, דיביניטי. זה להתחבר לכוח עליון, לקבל כוח עליון, וגם ללמוד לעשות פעולה שהיא לא פרסונלית. זאת אומרת שהיא מחוץ למנגנון הקרמטי שמפעיל אותנו, מחוץ למנגנון האישי, האגו, הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. אז אישברה זה ללמוד איך לעשות פעולות, אישברה פרנידנה, כניעה לריבון, או התמסרות אל הבורא, אל הריבון. זה דרך לפעול פעולה לא פרסונלית, לא אישית. ושוב, באשטנגה יוגה, בביצוע הסדרה של אשטנגה יוגה, שהיא דבר שהוא, כמו שאומרים במיינדפולנס, אובייקט
טהור, אובייקט ניטרלי לריכוז, אז גם בסדרה של האשטנגה יוגה יש לנו את הסדרה עצמה, את האסנות, את רצף התנועות, בוויניאסה, בפלואו, בזרימה. אנחנו מנסים לבצע את זה כמה שיותר קרוב להצעה המקורית שהציעו פטאבי ג'ויס והחברים שפיתחו את הסדרה. ואז אנחנו מנסים גם לא לעשות את זה בצורה רובוטית, זאת אומרת להיות בנוכחות עם הפעולות כל פעם, ולפעול לא בתוך המנגנון שלנו, אלא לראות את המנגנון שמפעיל אותנו, לפעול בעכשיו, ויש הרבה אלמנטים באשטנגה יוגה ששמים אותנו בעכשיו בעצם, בעשייה. כמו הנשימה המודעת מהאף, אוג'אי, עם הטכניקה הזו של אוג'אי, הבנדות בגרון, בבטן וברצפת האגן, האיסופים, החיבורים האלה, הבנדה ג'לנדרה בגרון, בבטן זה אודיאנה בנדה וברצפת האגן מול הבנדה, שהן תמיד נמצאות כאן ועכשיו, הן ניטרליות, ואנחנו מנסים להפעיל אותן ולעבוד במהלך ביצוע הסדרה, תוך כדי איסוף של הבנדות האלה. ואז זה מאפשר לנו בעצם פעולה שהיא לא פרסונלית. לעשות ללא עשייה, לעשות בחופש מהאני שעושה. אז זוהי הסוטרה הראשונה שמסבירה מהי העשייה ביוגה. הקריאה יוגה. מהי קריאה יוגה? קריאה יוגה זה טפס, חום, להט, מאמץ מסוים כדי להתעלות מעל התאוות. סוואדייה זה חקירה, זה לימוד של המנגנון, וישברה פרנידנה זה התמסרות אל הריבון או פעולה שהיא לא פרסונלית. אז זוהי הסוטרה הראשונה, מקווה שזה מעניין ומועיל. וזהו, אנחנו נמשיך ונלך ביחד עם הסוטראות האלה, נעבור עליהן, וכך מי שזה מעניין אותו אפשר ללמוד ולהכיר את היוגה. ממליץ אבל בחום לקרוא לבד, לחקור לבד, ולהפוך כל אבן כמו שנקרא, במטרה עד שתגיעו לידיעה, עד שהלב יהיה שקט. כמובן החקירה והלימוד של הטקסטים אמורה בתיאוריה להיות כרוכה בנוסף לכך באימון, אימון של אסנות, אימון של נשימה, ואימון בהתנסות בישיבה שקטה, מדיטציה, יש כאלה שאומרים, דיאנה בשפת היוגה, לשבת, וכשהמחשב שקט להתנסות בחלל. אבל עוד נגיע לזה. בינתיים תודה רבה ורק שלום וברכות, ונתראה בסוטרה הבאה.